כולם מכירים את הנוסחה הפשוטה של לרכוש נכס מניב בארצות הברית ב-$100,000. אבל מה אם אני אגיד לכם שבאותם $100,000 ניתן לרכוש 5 נכסים מניבים שיניבו הכנסה וצורה גבוהה יותר ובסיכון נמוך יותר. וגם אם יש לכם רק $30,000, אתם עדיין יכולים לקנות נכס באזור טוב ולקבל צורות גבוהות וברמת סיכון נמוכה. ומה תגידו אם אני אגיד לכם שאתם יכולים להתגבר על הקשיים שלכם כמשקיעים ישראלים לקבל משכנתאות בארצות הברית, למשל מהמוכרים שלכם, מהם אתם קונים את הנכסים? אני ישעיה לוי, ואני קונה עשרות נכסים בשיטות המתקדמות והיצירתיות עליהם אני מדבר. לדבר הזה בגדול קוראים owner financing, שהמשמעות שלו רכישת נכס בעון עצמי נמוך מאוד, והיתרה מתקבלת ישירות על ידי המוכר. המוכר הופך להיות המלווה שלנו. יש הרבה מאוד דברים ללמוד בגישה הזאת, והכל מפורט בלינק למטה. היום, יותר מתמיד, אני משוכנע שזאת אחת השיטות הטובות, הרווחיות והמהירות ביותר ליצירת פורטפוליו מניב שיניב תשואות דו-ספרתיות. אם משהו ממה שאמרתי תפס אתכם, מעניין אתכם, אני פותח קורס ב-30 בינואר, קורס של 4 מפגשים. זהו קורס ראשון ומקיף מסוגו בכל הנושא של owner financing ושיטות יצירתיות למנף את ההשקעות שלכם בנדלן בארצות הברית, עם מעט מאוד און עצמי. מה שאני מלמד, אני גם מבצע. יש לי ב-5 שנים האחרונות עסק ל-owner financing במסגרת החברה שלי Creative Finance, ושם אני מיישם את כל השיטות היצירתיות שאנחנו נלמד בקורס. לאחר שתסיימו את הקורס תוכלו ליישם את כל השיטות האלה בעסק שלכם, בשבילכם ובשביל המשקיעים והלקוחות שלכם. חשוב מאוד, זה לא קורס להתקשרות מהירה, זה לא קורס קסם למציאת נכסים בהינף יד. הגישה הזאת מצריכה עבודה, אבל המאמץ בעבודה הזאת בהחלט מצדיק את עצמו ומומלץ מאוד למי שרוצה לבנות פורטפוליו גדול של נכסים שיניבו לו תשואות גבוהות לאורך זמן.